דבר מסכות, אני רואה חלק עם, חלק בלי, רבותיי, כל אחד לפי דרגת מחלות הרקע שלו. לי אין מושג מה עושים. אני הולך עם מסכה לפעמים, לפעמים כן, כמו כולנו, זבי, אתה לא באמת יודע, זה עניין של דודה. נראה לי היום אני מפחד ומחר לא. לא יודע מה קורה. במעלית אני עם מסכה עכשיו, הייתי עם מסכה במעלית ומישהו נכנע, הדלת נפתחת, מישהו מסתכל עליי ככה. אני אומר לו, נו, כנס כבר. אפשר להיכנס בלי מסכה? אני פרופסור חזי לוי, כנס כבר, אתה מעכב אותי. מה אכפת לי? תהיה איך שאתה רוצה, תהיה עם תחתון על הראש, מה אכפת לי? הוא שאל אותי, אפשר להיכנס גם בלי מסכה? מה אני, הסלקטור של המעלית? מה, אני עובד בנחושתן שינדלר מעליות? מה אתה רוצה ממני? כנס, זיפי! מה אכפת לי? כל אחד עושה מה שהוא רוצה, לא יודע מה לעשות. רבותיי, מזל ששמרתי על 4,000 מסכות שלי, הרי רכשתי 4,000 מסכות, והם אצלי, הם אצלי, ועכשיו אני חוגג את החיים, מחליף מסכה כל דקה. אני מבזבז אותם, שלא פתאום יגמר עוד פעם הקורונה, ואז יתקע עוד פעם עם 4,000 מסכות. הרי רציתי לתרום אותם לבתי חולים, ואף אחד לא רצה, כי זה מסכות צבעוניות, ואף בית חולים לא רצה, כי זה לא סמכות לראות רופא עם מסכה של ספיידרמן, זה לא סמכות. שאתה עכשיו בניתוח לפני צנתור, ונכנס הרופא כפר המסכה של נייק. טוב, מה קורה? אתה לא סומך עליו, רבותיי, זה כמו שתיכנס למטוס והקוקפיט פתוח, ותראה את הטייס עם כובע של ליצן. לא כובע של טייס, כובע של ליצן. אני אומר, תהייתי אחי, כי זה לא סמכות, זה... לשים חגורות. קוויקי קוויקי. לא סומך. לא סומך, תעצור לי פה, נשמה. זה הכל, ואני מקווה שאני לא אחזור לזום, אני מקווה מאוד, ורבותיי, מי שחוזר מחול, שייכנס לבידוד, או שילך למלונית, כן, רבותיי, בואו נעזור אחד לשני, תעשו בדיקות, כוס אום אומו. חבר שלי הרי הביא את הקורונה מדובאי, הבן אלף הזה, לפני חצי שנה, הוא הביא את הקורונה, אני אומר לכם, חזר מדובאי, אמר, לא רוצה להיכנס למלונית, אלא זין שלי הכל, תראה מה מגישים לנו לאכול בבוקר, תפוז ופרוסת לחם, מה זה? מצלם לי תפוז ופרוסת לחם, שכחת את כל התמונות מהבורד שחליפה, יבור של חרה? את כל האורגיות שעשית עם אשתך בלמבורגיני, בבריכות קצף, את כל הקפיצות ראש לתוך בריכות כבד אווז בבורד שחליפה, שכחת את כל הפעמים שישבת במסעדה עם, עם הטמטום הזה, עם השף הזה, שנותן לך לזרוק מלח, גם אני, גם אני, גם אני, גם אני. אתה מכיר את השף הטרלול הזה שמסתובב אחי במסעדות, הולך ככה? כמו לוחם שברים. מסתובב? אבל לוחם שברים פחדן, כי הוא עושה את זה עם חיות מתות. נראה אותו עושה את זה עם שור חי, הלו, הלו, הלו. השור אחריו נכנס לו עם הקרן לתחת ותולה את היד שלו מעל הקמין בבית של השור. היה מוזר, היה מוזר קצת. די. מי שחוזר מחו"ל שיכנס לבידוד, רבותיי, דובאי זה הכי מדביק, תיזהרו, דובאי, כי כל פגישה שלהם זה 8 נשיקות, הוא הולך לקנות קבוקים בקיוסק, אהלן, אהלן, אהלן. תראו כמה צ'אנסים לקורונה, אולי עכשיו ידבק, אולי ידבק עכשיו, אולי ידבק עכשיו, אולי ידבק עכשיו, אולי ידבק עכשיו. מי שחוזר מחול לבידוד, רבותיי, בואו נשמור על עצמנו. אל תחזירו אותי לזום. אל תחזירו אותי לזום, אחי. אל תחזירו אותי לעצב שעברתי בזום, רבותיי. הופעתי לאנשים בריבועים, ואתה מנסה לתקשר איתם, איפה כפיים? ואתה רואה מישהו אחד בבית. נראה כמו כלב ים שהקרקס ברח לו. אף אחד לא מחא כפיים בזום. הם התביישו, כי הם לא יודעים מה השכנים חושבים עליהם. בן אדם יושב בבית. הוא לא רוצה שהשכן שלו עכשיו שהוא נרשם לחוג פלמנקו, הוא אומר, מה מעניין? אם אתה בבית שומע השכן שלך ככה, אתה אומר, נדפק לו המוח, לא? אתה אומר, הוא מפרגן לאשתו בהגזמה על המוסקה. משהו קרה לחזי. אם אתה שומע שכן עושה אחת, אתה יכול להבין, הוא אב עם זבוב, אבל לי... אבל... זבוב, כן? אתה שומע שכן עושה, אתה יכול להבין, זה אבא שלי, תקשר עם אמא שלי בזמן קידוש, כי אסור לו לדבר, אחרי שהוא שטף עיניים. אז זה הכל משחקי ניחושים. מגבת. חלה. פרמז'ן. לא פרמז'ן. מה, אני מברך על הספגטי, שושי, מלח, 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 מלח. גם זאת העברה, מלח, שים שתי עברות, מלח, מלח. מחדש, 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 מחדש. אז אני לא רוצה לחזור לזה. אני לא רוצה לחזור להופעות שעשיתי בזום, רבותיי, זה הופעות עצובות, כי הופעתי באולפן, לא היה לי קהל, היה לי 5 אנשים או 10 אנשים לפי הנחיות, והופעתי באור מלא. הופעת פעם באור מלא, עשית פעם סטנדאפ באור מלא, אחי? עשית פעם סטנדאפ אי פעם? עשית פעם סקס באור מלא? זאת התחושה, אחי. אני מופיע באור של פלורוסנט, 10 אנשים, נשבע לכם כאילו סקס באור מלא עם זרים. זו תחושה נוראית, זו תחושה נוראית. כולם מסתכלים עליך, אתה מסתכל עליהם, הרי אין את הדיסטנס, הרי עכשיו אתם בחושך ואני באור, אז יש בינינו סוג של... אתם נהנים, תראה איזה כיף לכם בחושך, אתה חוגג את החיים, כי המוח שלך עכשיו משחרר, אנדרופיניפוס.
under finish, משהו, משחרר משהו. כשאתה בחושך אתה נהנה יותר, כי הגוף שלך משוחרר, אז כל ה-under finish משוחרר. אל תפסו אותי במילה, אבל יש איזה משהו משתחרר. אז אתם נהנים, אתם... אתם בחושך, כיף לכם, אתם חוגגים את החיים, איזה כיף זה להיות בחושך וליהנות, זה כמו בקולנוע, כשאתה בחושך אתה רואה את הסרט, אתה נהנה, איך נדלק האור, נכנס סדרן מו... יאללה, יאללה, צו, צו, צו! עכשיו כיף לכם רבותיי, כי כל הדברים הכיפיים אנחנו מתורגלים שהם קוראים לנו בחושך, מי שאנחנו קטנים, מי שאנחנו קטנים, הכל קורה בחושך יותר כיף, אש לילה כיף, הכל סבבה, מתמזמזים, מסיבות, סלואו, ריקודים, הכל, הדברים המבאסים באור, בית ספר, לימודים, קופת חולים, ככל שיש יותר אור יותר מבאס, רופא שיניים, פרוז'קטור, פה, אין מה לעשות, שתמת, אתה רואה אור חזק, למה? זהו, אין יותר כיף, נגמר, game over, תשיבו איזה מה זה למות, אתה הולך כל היום ככה, לא בטוח, אני רואה... רבותיי, אין מה לעשות, יותר כיף בחשיכה, חושך אור, איך אתם עושים לוב? סליחה? אתם לא זוג, אתם לא זוג, לא לפעמים, אין אנשים סליחים. זה אח שלי! אתם זוג, נכון? חושך אור, איך אתם עושים לוב? גם וגם? אבל כאילו, מה זאת אומרת גם וגם? באותו סשן? לא הבנתי. זה מאוד מוזר, ש... איך עם השלטר, מאמי? מאמי? ממי, גם וגם. לא, זה גורם לי לראות כמו פליקר. העניין הוא שאתה עושה לוב עם בת זוג שלך, אתה בחושך כי זה כיף לעשות לוב, אבל כשאתה מעונן אתה באור כי זה בסה לעונן, רבותיי. אף אחד לא עושה אווירה שהוא בפורנו, אף אחד לא מדליק נרות שהוא בפורנו. כשאתה מעונן אתה עם גרב אחת באור מלא. למרות שבטח יש פה צעירים, דוד שחר, אתה לא יודע מה הולך היום. יש לך מתנה! תודה, וואו, תודה רבה יקירי. מה זה, סיר קובנה של אליזה בארץ הפלאות? לפתוח את זה יקירי? איך קוראים לך? בן. בן כמה אתה? אני בן 13. בן 13? עם מי באת להופעה? סבבה. סבבה. בן 13 בא להופעה לבד עם מתנה, זה מוזר לגמרי. דוד שחר, הבאתי לך את כל הרכוש שלי. אני אוהב אותך מאוד, אתה דוד זאתר, הבאתי לך את כל מה שהיה לי בחדר. מחרת בחדשות, שחר חסון, רושש ילד בן 13. איתנו חי עם אתגר. כן. כתבת התחקיר הבאה היא על שחר חסון. טוב, אז בוא נעשה שהשעון קטן. לא שכחתי, לא שכחתי. אבל ברוכים הבאים לשעשועון. מה יש בקופסה היפה הזאת? סליחה? אתה תופתע. אני אופתע, אני רוצה שהם יעזרו לי לגלות מה זה, ואז נופתע ביחד. טוב, מה טוב לי? אתה, אני אשאל אותך שאלות ואתה רק תענה לי על התשובות שלי, בסדר, אחי? יופי. הילד היה בזום שנה וחצי, הוא רואה בן אדם, כן, כן, כן. אני צריך שני אנשים שיודעים ככה, תקשר, אתה אחי, איך קוראים לך כפר עליך? כן? שמואל. שמואל, נעים מאוד שמואל, ותנו לי בבקשה עוד מישהו, איך קוראים לך אחי? איתן. יש לנו את איתן ושמואל פה, אוקיי? תגידי, האם זה משהו שאני יכול לאכול? לא. לא. האם זה משהו שקנית בכספך? אני לא שותף לפשע או משהו. בוא נגיד, נפל ממשאית. זה יפה מאוד. אבא, אתה יודע מה זה? טוב, אז סבבה, רבותיי, אי אפשר לאכול את זה, הוא לא קנה את זה מכספו, האם אני, כבן אדם בן 45, יעשה לזה שימוש? כן! כן! אולי זה ביקיו לייזר? מה זה, לפעמים אני בא הביתה, אבא שלי ככה, תחזיק לי פה, תחזיק לי פה! אתם לא מכירים אבא עם ביקיו לייזר בסלון? איי, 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 איי! ואז תפוס לו פה, כי הוא החזיק ככה חצי שעה. איי, איי, איי. יצא פיטים. הביק יולייזר לא עשה כלום, איפס אותו. זה משהו שאני יכול להשתמש בו בגיל 45. האם זה משהו שאתה יכול להשתמש בו? כן. וואו. ברור. ברור. כן. זה לא קרם ידיים. באיזה עוד זה מתחיל? מה? באיזה עוד זה מתחיל? חטא. איזה עוד זה נגמר? היי. איך? היי. היי. מתחיל בהי, בחטא, נגמר בהי, בבקשה, נסה נחש, שמואל. חולצה. חולצה, בבקשה. מה אתה אומר כפרה?
אוקיי, בבקשה, בוא נפתח ונראה, תודה יקירי, אני פותח ונראה. אני לא מאמין, תראו איזה דבר. מה כתוב? איי, אוטיסט זה לא כללה. איי, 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 איי. יש דברים מרגשים בחיים, תהייתי אחי. מה אני אעשה? תודה, יקירי. ריגשת אותי. סליחה? איזה מידה אתה? אני... תלוי באיזה חלק בגוף. אסור לאכול קינוחים, אבל אני נגנב מזה. יש את התוכנית, ראיתם את התוכנית בזה, בקינוח המושלם? עם המעלית שיורדת, ראיתם את התכלול הזה? הקינוח המושלם יורדת מעלית עם קינוחים. הקינוח כזה טעים, הוא עושה לך מנץ' ברוורס, לעשן ג'וינט, אין דברים כאלה. בא לך לעשן משהו. והם מתנסים על הקינוחים, הארון. רבותיי, אני מת שם אחד, תראה להם כזה שקית עם עוגיות הבאדי. בוא נראה מה הם חווים. את קרין גורל. איפה השוקולד? הקינוחים שם מדהימים, הרי כל, אני לא יודע, איך לא ראית, איך לא ראית את זה, זה מדהים, אחי. ושמת לב שהתרבות של הקינוחים הייתה כזאת עם הדליקה. כל מקום, הכל זה בפילטרים, והכל אחד מצלם כל מיני, כאילו, כל מיני בקלבות שהוא עושה, וכל מיני חלבות שהוא עושה. ורבותיי, פעם שהייתי קטן לא היה כאלה קינוחים. הייתי הולך לסבתא ואוכל עוגיות. שסבתא שהייתה מכינה עיראקית, עוגיות בבא, זה היה נקרא. היה עוגיות שקראו להם בבא, נשבע לכם. בבא, זה עוגיה עיראקית בפנים תמרים, טון תמרים. ולפעמים עם החרצן גם, מי לא רואה, לא שומעת. אתה לוקח ביס מהעוגיה ונת ככה פה, חרצן של תמר מג'הול, ו... בל! בל! מה שאתה, ככה, אתה מנסה לחלץ משהו מהגרון, בל! ובגלל זה קוראים לזה בבא! כן, אתה כל היום... אחרי שאכלת בבא, אתה יש לך איזה שתי דקות שם, בל! בל! זה העוגיות שהיו. רבותיי, והסבתא התימניה הייתה מכינה קקה, שזה גם... זה עוגיה שממולאת באותה עוגיה, משהו... אין באמצע כלום, אין הפתעות, אין כלום, תמות. קעקע. אתה גם תובל אותה בתה כדי שהיא תירטב, היא לא נרטבת, לא קורה לה כלום. כי סבתא שהייתה צובעת אותה מלמעלה עם ביצה, עם הצהוב, והייתה אוטמת אותה. כמו ששמים זפת על הגג, שלא יכנס מים, ככה הייתה אוטמת. העוגיה הייתה שרירית, לקחתי פעם לטיול שנתי והקפצתי על האגם. ככה. בנחל אלכסנדר ופגעתי בשריון של צב ים, שברתי לו את הממד מבפנים. שברתי לו קיר תומך בתוך ה... לא היה כאלה קינוחים, לא היה כאלה פילטרים, ולא היה כזה אינסטגרם, היה ספר אחד לאמא שלי, עוגות לכל עת. בעריכת רוס סירקיס, בעריכתה, היא לא עשתה שם כלום, רק ערכה את זה. ועוגות מכוערות, בלי פוטושופ, עוגה פחושה עם צלוליטיס, ככה אני, מה? עוגת שמרים מזיעה עם טאצ'אפן מהפרק. זה העוגות שהיו פעם, עוגות לכל עת. והיה עוגת, זה גם הדבר הכי גרוע שהיה פעם, עוגת פנטזיה. זה כאילו עלק עוגת גלידה. אתה מכיר את זה? זה לא באמת עוגת גלידה, זה עוגת גלידה שאם היא קרה מדי, היא מתהפכת על עצמה, היא הופכת להיות לא טעימה. כי היא הופכת להיות קפואה, ואז שהיא קפואה, אתה לא יכול לאכול אותה. היא, יש לה טעם של מעצור לדלת באיגלו. אז אתה חוטב חתיכה מהעוגה, שם אותה בפה ומפשיר אותה, אתה עושה טבון קטן מהפה. ואז לא עשתה. כי כשהיא קפואה, הטעמים הם לא, הם כאילו נעצרו. אז אתה צריך להחיות אותם. זה מה שהיה פעם, רבותיי. לא היה את כל הדברים הטעימים, היה עוגת גלידה מאפנה. לא, לא, היה גלידה, הגלידה בקרטון כזה, שהיית מוציא אותה מהמקרר, והיית רוצה לנסר לך חתך עם הסכין של הלחם. והיית מנסה ריבוע ושם אותה, ואף פעם היא לא הייתה מתאימה לכוס, תמיד הייתה יושבת על הכוס. חתכת כנראה רוחב גדול מדי, והיא לא נכנסת, ואתה היא פשוט עומדת על הכוס. זה מה שהיה פעם, רבותיי. אני רואה כל הילדים מכינים קינוחים מדהימים. פעם היה קינוח, הייתם מכין קרטיב, והיית לוקח כפיות בבית, שם פטל, שם בכוסות, אבא שלך מגיע מהעבודה. אם אני ארבב את הקפה! פותח את המקפיא, כל הכפיות קפואות. נו! עם האצבע. שושה! פעם היה, רבותיי. והיום כל הקינוחים שחיתות, מטורפת. בבקשה, מי מכין פה קינוחים? בטוח יש מישהו שמכין קינוחים. ומעלה לאינסטגרם. יש?
את, שלום, הנה, בעלך מצביע עלייך, איזה בעל תומך. היא מכינה דברים מדהימים. שאל את בעלך, חמוד, מה היא מכינה הכי טעים? עוגות גבינה, אבל עם הלמטה, עם המחצלת מלמטה או האפויות? לא, יש את עוגות גבינה עם הפירורים למטה, ויש את ה... למטה יש פירורים דחוסים, את ה... כאילו את הגרנית, פורצלן, ולמעלה שמים כל מיני חצצים כאלה. וואו, עוגת גבינה זה טעים כפר, זה הספציליטה שלך? אבל את עושה אותה שנייה, אבל את עושה אותה אבל טעימה או שאת עושה אותה בריאה כזאת, כמו שאימא שלפעמים עושה? אז זה עוגה מאוד בריאה. תביא לי טעים! מכירים את אלה שעושים קינוחים? הייתה לי ידידה כזאת, הכנתי פנקק שיבולת שועל טבעוני ללא גלוטן. נתתי לך בוקס לראש. אוכל את זה כפר המגדל תחתיות של בירה. ולמעלה בננות, הבננות עצובות, כמו... הבננה נראית כמו הגזר על הגפילטה פיש. איך אני אשפר את זה? אין לי סיכוי, אין לי סיכוי. אמא שלך פה? מה את חושבת על קלטך? איזה עוגות יש לתימנים? קובנה. תירגעי, תירגעי, וואי, פתחה עלינו, אחי! את יודעת, לכי לנאפיס, תראי, זה קינוח. את יודעת מה זה קינוח פתות דבש תמרים? את מכירה את זה? את לא מכירים את זה? שאתה אוכל פתות רגיל, ואז את הפתות של הדבש תמרים, וידוי הריגה. יש לך איזה שלושה ימים בבית. זה חתכות מלאווח בתוך דבש סילן תמרים, ואתה מרים חתכה אחת, מתרומם לך השולחן, אמא. אני עבדתי בנאפיס, פעם היה נאפיס, לפני, נרגיל הפעם, עבדתי אצל נרי אבנר, ישיתי קטן, וגם עבדתי, זה הכינוחים הכי גורים של עולם אירועים, עבדתי בעולם אלגרו, אולמי אלגרו, בגיל 16, לא יכול, לא היה לי קורדינציה להיות מלצר, אז אמרו לי, תעמוד, אתה תהיה בפינה הבדווית, הייתה פינה בדווית? נשבע לכם, פינה בדווית, זה היה, בסוף, בכינוחים, יש כאילו, היה לי מלא פינג'נים כאלה, ומגדל בקלאווה. שאגב, הבקלאווה הזאת נשבע לכם בהן צדק, אנשים היו לוקחים חתיכה בקלאווה ואף פעם לא החלפתי את כל הבקלאווה. תמיד הייתי בונה איפה שהם לקחו, הייתי משליך. היה בקלאווה ביסודות של תות הנחמון. הייתי יושב בפינה השרפרף, הלבישו אותי בבגדים שהם הביאו לא קשור, תרבוש טורקי, סמלה של הליבאבה, הייתי יושב ככה. כשהתחלתי לעבוד, לא, הבנ... הדבר ש... לא הבנתי למה אני צריך להיות בדואי, אז הייתי מדבר ככה, אהלן, שאהלן. עד שעמוס אמר לי, למה אתה מדבר בערבית? אני בדואי. אני לא יודע לבשל, אני מנסה, ניסיתי פעם לאפות, התנור שלי, אני לא סומך עליו, הוא שרף לי את ה... נשרף לי רק הנייר אפייה, והבורקסים בפנים, באמצע היו... התנור שלי, לא יודע מה לו זה, הוא תמיד מראה לי שעה שלא קיימת בארץ, 82-17, לא יודע מה לו זה. הוא חי בטרונטו, לא יודע מה. נשרף רק הנייר אפייה, בסוף מה התברר? קניתי נייר פרגמנט, שהיינו... כשהיינו מעתיקים כל מיני דברים, אומרים, ציירתי את זה, לא אתה, אתה קצת בריטניקה לנוער, זין. הנה, כל הגבורה. ופעם ניסיתי להכין סחלאו. הכרתי איזה מישהי חמודה, אמרה לי, יוח, אני אוהבת קינוחי סחלאו. אמרת לה, אני אכין לך סחלאו. סחלאו. חורף, אין כלום טעים, אין אבטיח, אין מלון, אין שום פרי עסיסי, רק משהו חורפי. היא באה אליי, קניתי הכל פרום סקרץ', הלכתי לסופר, הורדתי את המתכון, ראיתי צריך שם קונפלור, צריך חלב, צריך תמצית וניל. מכיר תמצית וניל שזה הכי כזה בקבוקון קטן, כל טיפה הכי וניל? אתה שם טיפה בכנרת כל הדגים, אתה אוכל! קניתי קוקוס, קניתי בוטנים, קניתי קינמון, באתי הביתה, חנתי, היא יושבת בסלון, אני מכין בוחש כזה בתוך סיר, אסור להפסיק לבחוש, כתוב באינטרנט, אל תפסיקו לבחוש, שיהיה לכם התקהלות של גרגירים, תיזהרו מגושים. בוחש 15 דקות רצוף. מה קורה? שנייה, רגע, שנייה, אסור לי פה, אני צריך להשגיח עליה. כל התקהלות, הלו, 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 לא, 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 לא. בוחש, מסיים לפחוש 15 דקות, מוזג לשתי כוסות יפות, שם קוקוס, שם בוטנים, גוזר את שקית הקינמון, בוזק קינמון על כל סחלב, מביא לה, היא לקחה ביס ראשון ושמעתי אותו אומרת, קוסום, מואב. זה מה שהיא אמרה. מה מסתבר? הקינמון זה לא היה קינמון, זה היה תבלין גריל. תבלין גריל, יש על השקית ציור של מקל קינמון. שים ציור של פולקה, למה אתה... את הסחלה בשני ניסיתי להציל, עשיתי לו כאלה... עשיתי לגרש את התבלין קינמון. רק השקעתי את זה בפנים, בסוף אני ואכלנו הפרסמון, חלקנו הפרסמון. שנינו ככה. הפרסמון שם יבש, לא מכירים את הפרסמון הזה שתוקע אותך ככה? לא יודע מה אכלתי עכשיו.